אז הדוברים הבאים שלנו הם ניר ברם ומיכאל הללו, הם יוצרו את הסרט הארץ שמעבר להרים, והם ידברו, יקרינו קטע קצר וידברו. זלבורג? זלבורג. מה סבא שלך עשה? מה עובד? סבא שלי היה בור, יש לו אדמה. היה אוכל מהאדמה מהבור. אתה מגדל דברים? בטח. ואז מה קרה? זה היה ב-48 שהיו בור. שמעו שיש מלחמה, שהיהודים נכנסו היהודים לבור. התחילו לשמוע, יורות. שמע את כל זה, ברח. לקח את הילדים שלו, פחד על הילדים שלו וברח, הלך. אז זה המקום שאתה קורא לו בית? בשבילך? זה? בשבילי? זה כל החיים שלי. אתה עכשיו תגיד לי. אני גר במחנה שעופר. אני יוצא מהבית, חוץ מזבל מה אני רואה? נכון? יש מדריכה אל הילד שילך עליה? יש אוויר כזה שאתה יכול לנשום אותו? יש עצים כמו שאתה רואה בו? מה יש שם? זרקו אותנו שם, מה יש שם? תגיד, בכל הקטע הזה שמדברים על שלום, על כל הדבר הזה, אז מה זה בשבילך שלום? שלום? כמה ילדים נהרגו מהמשפחה שלך? תשאל אותי כמה ילדים נהרגו מהמשפחה שלך. הרבה. בגלל מה? בגלל מה? תגיד לי, בגלל מה? בגלל המלחמות. בגלל האדמה. בגלל שכל אחד הוציא אותו מהבית שלו. אתה מבין? אבל כשאתה מסתכל על האדמה הזאת כמו שהיא עכשיו. כן. אז אין פה כלום. מה אין בו כלום? אין פה את הבתים. לא, אבל אין פה את הבתים. לא צריך. לא צריך? לא צריך. לא צריך. אני אמרתי לך, אני לא מעניין אותי שאני אגור בבל לבו. אני מעניין אותי להחזיר לבו. מעבר הזה אני אעשה את הבית. אתה רואה את העבר הזה? מזה. אני מחזיר את הבית. אני מחזיר את הבית ואני ככה. אני יושב בשקט בו. אז מה זה כל כשאנחנו מדברים על שתי מדינות וכל הדברים האלה? תשמע, זה אף פעם לא יהיה. תראה. אף פעם לא יהיה. אבל אבא שלך ישמעאל אמר שיהודים וערבים יחיו ביחד במדינה אחת. אם לכולם תהיה אזרחות באותה מדינה. זה לא יהיה, אף פעם. אתה מדבר על השטויות. וואלה. אתה מדבר, אתה מחליט, אתה אומר, אם יהיה. אם יהיה. זאת מילה, אם יהיה. אתה מבין, אתה מוציא את זה מהפה שלך. אם יהיה, וזה לא יהיה. רק כשהוא נסע משם הבנתי. אני דיברתי איתו על גבולות, פתרונות, כל הדברים האלה. הוא דיבר איתי על בית. ואני רוצה לדבר על משהו שקשור יותר לחוויה שלנו, כי הסרט הזה, כמו שלא מעט חברים פלסטינים אמרו לי, הוא יותר בשביל הישראלים, בגלל שלפלסטינים הוא לא מספר שום דבר חדש. בערך בשנת 2010 או 2011, הייתה לי תחושה שהלכה והתגברה, שכל הפתרונות שאנחנו מדברים עליהם, ושאני מדבר עליהם, הם פתרונות זומבי, ושהן לא קשורות באמת למרחב הזה ולמה שאנשים מרגישים. וזה התחיל כשהסתובבתי בעולם יותר עם הספרי פרוזה שלי ופגשתי פלסטינים, והייתי מדבר איתם על, על שלום ועל שתי מדינות ועל 67 ועל הכיבוש, ואז הם היו שואלים אותי, מה אתה רוצה להגיד לנו 48? מה דעתך בנושא הזה? מה עם הפליטים? מה עם הבתים? אתם חייבים לנו כסף, לקחתם לנו את הרכוש, אני מהכפר הזה, אני מהכפר ההוא, פגשתי אנשים כאלה בצ'ילה, באירופה, בארצות הברית, שאחד הדברים הראשונים שהבנתי, שלא בדיוק הייתי ער לו, זה שמדברים על זה כזכות אינדיבידואלית, שהרבה פעמים בשיח הישראלי זה מפורש גם רק כזכות לאומית, זאת אומרת רק הפלסטינים רוצים לחזור לבתים, ואז אם יחזור לבתים, אנחנו לא נהיה כאן, אבל שה... שיחה היא גם שיחה מאוד אישית, מאוד פרטית, ובניגוד נראה לי ללא מעט ישראלים שהתעסקו בנושא הזה, אני פשוט התחלתי להקשיב, ולהקשיב למה שיש להם להגיד. ולאט לאט התחלתי להבין גם דרך המפגש עם מירון, שאני חושב שמירון עבר אותה חוויה, מירון רפופורט שנמצא כאן, זה המטולטל הזה שם, שהוא הקים את התנועה הזו,
שזה התחבר לי למשהו שמרון סיפר לי, שמרון היה עיתונאי בידיעות אחרונות באינטיפאדה השנייה, והוא היה מסקר את האינטיפאדה, והוא ניסה להכניס כתבות לידיעות על פלסטינים שנהרגו פה ונהרגו שם, והוא לא הצליח. אבל כשהוא היה מדבר עם פלסטינים, הוא יותר ויותר שמע מהם את השיחה הזאת על 48, על מעין עולם שהיה כאן, ציוויליזציה שלמה, שהיו לה כפרים ובתים ו... וחינוך ושפה והכל, שחלקה פשוט נעלם. ושגם אנשים שחיים בלבנון ובכלל פליטים אחרים, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על, על הפלסטינים שחיים פה, כאילו הסכסוך שלנו רק איתם. אבל בעצם במובן מסוים הסכסוך של הישראלים הוא הפלסטינים בכל העולם. כי גם פלסטינים מחנה פליטים בלבנון, כמו שפגשתי לא מזמן בקוסובו, שמשפחה שלו היא מירמוך, והוא חי בירמוך, הוא רואה את המצב שלו, את החיים שלו, כחלק מהכיבוש הישראלי, כתוצאה מ-48, כתוצאה עם מה שקרה כאן. והסרט הזה, וגם הספר, הוא בעצם רוצה לנסות לנהל שיחה כזו. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על זה, יש פה גם מימד רגשי, אנושי, פוליטי, שאנחנו לא מתעסקים בו. אני חושבת שהפתרון הצודק והישים היום הוא מדינה אחת לכולם. זה לא כזה קל, כן? זה נשמע נחמד וזה נשמע כזה קלית, אבל קל זה לא הולך להיות, אבל אני יודעת ומאמינה שזה הפתרון שהוא גם מקובל על שני צדדים. אולי תל אביב הם פחות אכפת להם מחברון ולא יודעת מה עיר האבות וכל מיני שטחים בשטחים, אבל זה לא כל, זה לא הדעה הרווחת, וכמובן גם פלסטינים שלא חושבים שפלסטיני לא רק רמאללה ורוואבי, ויש פלסטינים, ובמיוחד פלסטינים במחנות הפליטים, שרובם גורשו בעצם גבולות 48. אז כל העניין הזה שאנחנו חושבים, שאנחנו מדברים רק על 67, כשאני אומרת אנחנו בעצם זה הצד הישראלי, זה פחות רלוונטי, כן? כי השור שבעיה מבחינתי, ואני בן אדם פרגמטי, כן? אבל זאת לא רק אני מחליטה, הוא בעצם 48. עכשיו, ברעיון הזה של מולדת אחת ושתי מדינות, הכוח שלה שהיא מתייחסת למרחב הזה בין הים לנהר כישות מדינית אחת. זה הכוח שלה. אי אפשר לחלק אותו. אז אם אי אפשר לחלק אותו, אז צריך להתייחס אליו בתור ישות מדינית אחת. עכשיו, מה בתוך הישות הזאת? זאת השאלה. אני בדרך כלל, כשאני מדבר על פיוס, ויש לי תזה בזה, אז כשאני מדבר על פיוס, אני מתייחס גם למרחב הזה כישות מדינית, כתוצר של אותו תהליך של פיוס שאני דיברתי עליו, שאני מוכן כפלסטיני או כמישהו שחושב אחרת מההגמון היהודי, אני מוכן שזה ייקח 30 שנה, רק שבסופו של דבר נגיע למשהו שנמנע באמצעותו את האלטרנטיבה לזה, שזה רק זוועות. זאת אומרת, מישהו שבדרך כלל כשאני מדבר את זה גם בפני הפלסטינים, אז אומרים לי, מה פתאום? תעזוב, מה אתה מפחיד אותנו? אבל קחו בחשבון מה קרה בסוריה, אבל בוא נגיד שלא, אבל תקחו את שנות ה-90 ביוגוסלביה. מה קרה? תוך יומיים שלושה הדברים קרו שם, התהליכים ההפוכים, איזשהו מדינה מחוברת ועמיד ביחד וקבוצות אתניות שחיים באיזושהי מסגרת. המסגרת התפרקה, ואז האנשים נלחמו אחד בשני, גם השכן בשכנו. אבל קחו 48 חיפה, בשלוש לילות. העיר רוקנה מתושבי הפלסטינים, רק שלוש לילות, לפני השלוש לילות האלה, אנשים חיו כרגיל, כל אחד בעבודה שלו, בעיסוקים שלו, אפילו בבתי קפה שלו, אבל שלוש לילות, והעיר רוקנה לגמרי מהתושבים שלה. היוזמה בעצם מציעה פתרון שמבחינתי הוא יכול להיות מה שנקרא להכשיר את הקרקע לפתרון האולטימטיבי, וזאת מדינה אחת. למה בעצם מדינה אחת? כי הפלסטינים לא יוותרו אף פעם, כן, על 48, כי נוצרה בעיית פליטים של 48 ולאו דווקא של 67. אני לא חושבת שאפשר אחרי איזה 70 שנה או 80, אני לא יודעת כאילו מתי ייפטר הדבר הזה, לחיות ביחד במדינה אחת. צריך איזושהי הפרדה שבה פלסטינים
יחושו וירגישו חופש תנועה כלשהו, כן, אי אפשר שיום אחרי, יום לפני יהודי עומד במחסום עם, לא יודעת איך קוראים לדבר הזה, איך קוראים לו את זה? M16 זה קוראים לזה? לא הייתי בכלל בית, בכלל בבית, אצל אמא. ויום אחרי אנחנו גרים באותה מדינה. זאת אומרת, הפלסטיני לא רוצה לראות ישירות ישראל, הוא רוצה קצת לנשום, לחיות בלי מחסומים, בלי... במקום להגיע מכפר לכפר תוך 20 דקות, לעשות איזה שעתיים. ולכן היוזמה הזו היא פרפקט, כמשהו שהתחלתי, אבל לא הצד יהודי יוותר על בעצם מה אתה עושה גם עם המתנחלים. המתנחלים לא יצאו משם, אוקיי? לא כולם מעניין אותם תל אביב, יש אנשים שחברון מבחינתם הדבר, והפלסטינים גם לא יוותרו על 48. ומכיוון שגם שני הצדדים לא מעוניינים לוותר, אז אולי סוג של יעני, רס בן ענה יעני, זה מה שיקרה. אז זה מה שאני חושבת על היוזמה, ושהיא פרגמטית מאוד, אבל רק כהתחלה. אחי הקטן מלמד היסטוריה איסלאמית בלונדון, יושב הרבה בספרייה הלאומית באנגליה, והתיידד עם המלצרים הפלסטינים, יש שם שני מלצרים פלסטינים, דיבר איתם, דובר ערבית, והם סיפרו לו שהם מהכפר הכי יפה בפלסטין, הם מחיריה, והם יודעים שזה המקום הכי יפה בפלסטין, זה מלא נחלים וגינות, והמקום הכי יפה. עכשיו הוא גדל בתל אביב כמוני, ואנחנו יודעים מה הדימוי הישראלי, התל אביבי, לחיריה. אז זה לגבי העניין של הדימויים, ולהבין הקושי שלנו להבין את היקום המקביל הזה. אנחנו כיהודים, להבין את היקום המקביל הזה של אותה דרום רמת גן, חיריה, שבעינינו המקום שאליו זרקנו את הזבל, ויושבים אנשים בלונדון, וחושבים שזה המקום הכי יפה בעולם והם יחזרו אליו. אנחנו צריכים להבין את היקום המקביל הזה. עכשיו אני רוצה לחזור ממש בקצרה, כי אין לי הרבה זמן, אני מבין, לדברים שמרזוק אמר בהתחלה. לעניין של הניצחון הישראלי, וההשלמה הפלסטינית עם הניצחון, ה-so-called ניצחון הזה. א', אני בתור יהודי וישראלי רואה גם את החולשות יותר מאשר הפלסטיני רואה. כי אני רואה אותו בפנים, ואני חושב שכולנו רואים את החולשות הישראליות יותר מה שרואים הפלסטינים. אבל מעבר לשאלה הזאת, אני חושב שזה נכון. יש משהו מאוד נכון בניתוח של מה שמרזוק אמר. הישראלי, הפרויקט הזה ניצח. ניצח במובן הזה שיש פה 6 מיליון יהודים, והדבר הזה לא ייעלם. לא ייעלם, תל אביב לא תיעלם, גוש דן לא ייעלם, ושום יקרה. לא יקרה. אנחנו פה יהודים, 6 מיליון יהודים. העניין של 48 רלוונטי, כי כמו שמרזוק מתאר, שיש הכרה ברחוב הפלסטיני, גם בתוך ישראל וגם בגדה, בנוכחות היהודית הזאת שלא הולכת להיעלם, אנחנו היהודים צריכים להכיר בנוכחות הפלסטינית, זאת הקיימת וזאת הנחלמת, זאת אומרת, האלה שחולמים לחזור לכאן, כגם חלק מהמקום הזה. זאת אומרת, תמונת הראי של מה שמרזוק תיאר, של ההכרה הפלסטינית בנוכחות היהודית שלא הולכת להיעלם, צריכה להיות תמונת המראה, צריכה להיות שאנחנו היהודים נכיר בכך שיש פה נוכחות פלסטינית, הייתה, תהיה ותמשיך. תודה.